לעלות למעלה. שש מאחורי עליו. פרץ למעלה. ברב גולדשטיין, שנייה שבוליק, רוסמן, שנייה שבוליק. ועשר מיץ ושב פה, הרב פרץ, שב פה למעלה. שב פה. ניסי למרוב. שניסי לאישה לשבת פה. לא איך לשם, לשם. קודם את החומים. רגע. Die ganze Mischproche von Rebbe Avraham Zatzal kommen, nehmen Tanchumim von der Rebbe, noch der größte Schever. Wie weit geht was geworden ist gesagt? Der erste Mal gewesen mehr von 7 Jahren, ne? 8 Jahre. 8 Jahre. בעצם התחלף את עופרת שלי, על הרעש שולחה לדבר Ich sage, meinte, Sie mehr von... Mann, der geworden jeden sind. ישר. Bei der erste Mal, noch der erste Mal, was mir gesagt bei uns, sie ist gewesen, sie gegessen, als sie gesund. Die meisten sind nicht krank. Er spielt gut. Sie spielt gut, gewesen bei Keul Ragil וכו'. 7 שנים זה היה לגמרי. כשמה שהתחיל הפעם השנייה, אז כל הזמן היה לו ייסורים, רק היה תקופות, רבי weiß besser von uns, der Menschen ist gerät kein gekommen in Keulel, gegangen nach Reus, wenn hat gekannt, sagt nicht zu keiner, weint nicht bei keiner, klugt nicht bei keiner, das ist gewesen. Richtig, זה אמס. הוא עוד הספיק להיות שליח ציבור פה בקרוון, ביום כיפר בנעילה, בקרקיים, ממש אולי, גור השטרות כדאו ונדוגים. הוא הרגיש די טוב, במשך זמן נכון. הוא הראה את זה, הוא הראה את זה, בזמן נכון, הוא לא רצה להראות שהוא סובל, הוא לא רצה לצייר. בימים האחרונים מתעוררים הרבה שאלות של אביילוס, אז מסתכלים בהלוך. חודש ערבי נחם, אחרי זה. רבי יצחק לא פליטים. רבי יצחק זה עוד פעם רוב. בעברית. דרסה מעניין, מספרים על אחד הגדולים שהוא היה הולך בכל לוויה, והיה אחד נפטר, אז היה צם. והוא נפטר, Sven einer vielleicht fast bei jeder Leweihe. Komm mal in ein Nifter geworden vielleicht der Fasten. Wenn ein Nifter geworden... Ja, fast alles so. Ja, die waren ein kleiner Rischu. Wenn ein Nifter geworden, ich gewinne ein Tonnes, ein Nifter geworden Tischebov. זה עשים מייסה טוב. פה היה מעניין מייסה נפלא. הוא הכין, לפני 8 שנים, הוא הכין לעצמו, הקליט את כל ספר תהילים, שאם הוא יבוא לבית חולים, שיהיה לו ילדים, אז הוא יגיד תהילים. אחר כך הוא גם עשה את זה בשביל השפיר שלו, שקשה לה לקרוא, שיהיה לה לשמוע. מעניין הוא שפה בלילה האחרון, הוא שכב והוא חיפש את הקלטת, הכניס באוזניים, וככה הוא שמע את התהילים, ובסוף ככה הוא נפטר. ורואים מה זה טוב. Er nifter geworden mit Teilim in Eier. Die Teilim hat gesagt, er nifter geworden. Mit teuer der Teilim ist er weg. Mit teuer der Song der Teilim. אתם חתנים שלו? חתנים, ja. זה רב שמואל הבן. Das ist der Sohn, das sind 2 Edimes und das sind noch 2 Edimes. Und das ist משהו לשבוסם. צריכים ללמוד יותר, לעשות מה שהתירות אפשר, וזה יהיה נשום, זה העיקר, מה שאפשר לעשות עכשיו. Das ist der Techter mit der Rebbe Nechet. כן. עכשיו המחומר, הבוקר מנחם אצלכם, שיש הרבה עצים ושבועים, ולא יספיק בו ידע בו עוד. עכשיו תשאל את השאלות, תגיד. בימים האחרונים מתעוררים הרבה שאלות באיתוס אביילוס. תגיד את השאלות, לא צריך להגיד כמה מתעורר. כל שאלה שמסתכלים בספר רואים שיש מקילים ויש מחמירים. תשאל את השאלות. מותר או אסור? השאלה מה להלוכת. והרבה שאלות שרואים, יש מחמירים ויש מקילים. הם מסתכלים בספר, רוב השאלות, יש כאלה שמחמירים ויש כאלה שמקילים. איך הם צריכים לראות? יש שאלה, כל שאלה צריכים להכריע. אז הסיכוי שלו זה רב. והרב צריך לדעת איך להכריע. כמובן, או לחומרים, אם לא יודעים מה צריכים או להחמיר או להקל. אבל כל זה יש תרא שלמה במקום שיש מחלוקת, מה לעשות?
הם צריכים להיות צמודים לרב. דווקא אין צומות צוע רוב, זה מחליט זין. אם הוא בעצמו רוב, אתה... זה מעניין שיש היום שני ספורים, דברי ספרים, יש עוד ספר, איך קוראים לזה? דברי ספרים זה יברוב. כן, הוא מייצר רוב סטיב משלו. נכון, זה גם הפני ברוך, גם כן לא משלו, אבל בצד שיש מחלקס, אז רואים שם ממש הפוך. מה שהוא רוצה לצד החומרה, אז הוא נותן את הצד הכולה. כמעט בכל מקום כמעט יש כאלה אומרים לפה, לשם, להחמיר או להקל, ויש כאלה שנוהגים ככה או... יש כל זה שיש מחלוקת, צריכים לספור איזה מומחה, רב שידע מה להכריע. ודבורים שהגשר החיים מביא, אפשר לבוא להגיד שזה מנהג ירושלים? הרי זה הולך הרי ככה, כשהתחילו היום כל דבר נהיה אנציקלופדיה. עכשיו, אז הוא, יברוב, הוא מביא את הכל, מביא והוא מצטט די בדיוק. בשבור מברילס, אז המנהג תופס מקום. תראה בקברינג תמול הדודאי סודי, אז אתה אומר למושל טוקצ'ינסקי, רבי מיכל מיכל, יש מנהג? זה שוור. למושל, אפילו זכן, תראה בבייסט, אפילו זכן הזה והבירקס קויאני בבייס האובל, ich mein, jeder Mal, wenn sie kommt, wird ein Wikuchim, wird was gewähnt in Jerusalem, was so geführt, in der Her, in der Hin, Mamesh, der Rebbe weiß von dir, ich mein, jeder sagt כאילו. עכשיו זה שאלה, תומר, איסקו בשנה הראשונה gut, weil פני ברוך, ist ein חסידישר. ist mehr, אבל ist mehr, באמס, דו הזך, geht mehr von dem דוסר זך. יברוב ist mehr. אבל יברוב nicht מכריע בזה לחזר. אבל ביצפוס... דוסר. איזכור בשנה הראשונה, איזכור. כן להגיד או לא מנהג להגיד? שלו, בירושלים אומרים. בירושלים כן אומרים. אז בירושלים כן אומרים? זה מנהג, כן. למה, זה... שהברוך יביא שלו, כי בחוץ לארץ החסידים לא אומרים. אפשר להגיד, משהו...